הרבה נכתב ונאמר בקשר למוסד הנישואים, החל מדברים חיוביים ומעוררי השראה ועד לבדיחות ציניות. אבל הדבר שמשותף להרבה מהדעות הללו, הוא שהן מביעות אמת אוניברסלית ונצחית, כשבעצם כמעט כל מה שקשור לנישואים, החל מהמטרה העיקרית, סוגי היחסים שנכללים בהם, ועד לזכויות והחובות, השתנה מאוד בין התקופות, התרבויות והמעמדות החברתיים השונים. אז בואו נעבור על התפתחות הנישואים. קשר זוגי וגידול ילדים קיימים כבר מתחילת ההיסטוריה האנושית. עם עליית החברות החקלאיות המיושבות לפני כ10,000 שנה, נישואים היו גם דרך להבטיח זכויות לגבי קרקע ורכוש, באמצעות הגדרה של ילדים שנולדו בנסיבות מסוימות כיורשים חוקיים. כשהחברות האלה הופכות לגדולות ומורכבות יותר, נישואים הפכו לא רק לעניינם של יחידים ומשפחות, אלא גם למוסד רשמי שנשלט על ידי סמכויות דתיות ואזרחיות. והרעיון הזה היה כבר מבוסס היטב בשנת 2100 לפני הספירה. החוקים הכתובים הקדומים ביותר ששרדו, בקודקס המסופוטמי של חוקי אור נמו, קבעו הרבה כללים בקשר לנישואים, החל מענישה על ניאוף ועד למעמדם החוקי של ילדים שנולדו לעבדים. תרבויות עתיקות רבות אפשרו צורה כלשהי של נישואים פוליגמיים. ואפילו היום, פחות מרבע ממאות התרבויות השונות בעולם אוסרות על כך. אבל העובדה שמשהו היה מותר, לא אומר שהוא תמיד היה אפשרי. המציאות הדמוגרפית והקשר בין נישואים לאושר הובילו לכך שלמרות שלשליטים ולאליטות במסופוטמיה, במצרים ובישראל בעת העתיקה, היו מספר פילגשים או נשים, רוב פשוטי העם יכלו להרשות לעצמם רק 1 או 2, מה שהוביל בפועל למונוגמיה. במקומות אחרים המצב היה הפוך, ואישה יכלה לשאת מספר גברים. בהרי ההימלאיה למשל, כל האחים במשפחה התחתנו עם אותה אישה, כדי למנוע חלוקה של השטח הקטן של קרקע פוריה למשקי בית חדשים. נישואים היו שונים לא רק במספר האנשים המעורבים, אלא גם בסוגי האנשים. למרות שאולי הם נקראו בשמות שונים וחלו עליהם חוקים שונים, נישואים חד-מיניים שזכו להכרה ציבורית התקיימו בחברות שונות לאורך ההיסטוריה. תפילות מסופוטמיות כללו ברכות לזוגות כאלו, ואילו ילידי אמריקה חשבו שקיים מגדר שלישי, וחברי שבט שהשתייכו אליו ניהלו יחסים עם שני המינים. המקרים הראשונים שבהם הסדרים כאלה נקראו נישואים היו ברומא. שם הקיסרים נירון ואלגבלוס התחתנו עם גברים בטקסים פומביים, והנוהג הזה נאסר במפורש בשנת 342 לספירה. אבל מסורות דומות שרדו עד לתקופה הנוצרית, כמו הדלפופויסיס או יצירת אחים בכנסיות האורתודוקסיות, ואפילו נישואים אמיתיים בין שני גברים שתועדו בשנת 1061 בקפלה קטנה בספרד. בנוסף, נישואים לא התקיימו תמיד בין שני אנשים חיים. נישואי רפאים, שבהם החתן או הכלה היו מתים, נערכו בסין כדי להמשיך את שושלת המשפחה, או כדי להרגיע רוחות חסרות מנוחה. וחלק מהשבטים בסודן שומרים על מנהגים דומים. למרות כל ההבדלים הללו, לנישואים רבים לאורך ההיסטוריה היה דבר אחד משותף. מאחר שהיה מדובר בנושאים חשובים כמו רכוש וילודה, מוסד הנישואים היה חשוב מכדי להסתמך רק על אהבתם של צעירים. במיוחד במעמדות הגבוהים, השידוכים נקבעו לרוב בידי המשפחות או השליטים, אבל גם פשוטי העם שהייתה להם מידה מסוימת של בחירה, התמקדו בצד המעשי של הנישואים. הרעיון המודרני שנישואים מבוססים בעיקר על אהבה וחברות, צמח רק במאות האחרונות. עם התיעוש האורבניזציה והגידול במעמד הביניים, יותר אנשים השתחררו מהתלות במשפחה המורחבת, ויכלו להחזיק משק בית חדש בכוחות עצמם. בעקבות הרעיונות החדשים של עידן הנאורות, אנשים התחילו להתמקד באושר האישי ובמטרות האישיות שלהם, במקום בחובה המשפחתית או באושר ובמעמד, לפחות בחלק מהזמן. וההתמקדות הזו באושר האישי הובילה במהרה לעוד שינויים, כמו הקלה בהגבלות על גירושים ונישואים בגיל מאוחר. כשאנחנו ממשיכים לדון בתפקיד הנישואים ובהגדרה שלהם בעולם המודרני, כדאי לזכור שהנישואים תמיד הוצבו בידי החברה. וכאשר המבנה, הערכים והמטרות של החברה משתנים עם הזמן, גם תפיסת החברה את מוסד הנישואים תמשיך להשתנות איתם. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.